שומעים, שומעים. שומעים, אז תודה למתנאל על העזרה הטכנית. רק חשוב לי להגיד לכם, קודם כל זה רק מדגם, אבל מה שאנחנו לומדים מהמדגם הזה, הראל, זה הכוח האדיר של הבוחרים שעוקבים, שומעים ושמעו את המאבק שלי באינסטנציות הבחירות ביותר במערכת המשפט. ואני לא באה לשבת על כיסא, אתם יודעים. אני גם לא צריכה לא פסקת התגברות ולא חוקי יסוד. אני פשוט צריכה לרסן את כוחו של בג"ץ בחקיקה, ואני צריכה להזכיר לפרקליטות שאנחנו נקים עליהם גוף ביקורת עם שיניים, ואני צריכה להזכיר לכולם שאנחנו נפטר את כל הבכירים ששמים לנו מקלות בגלגלים, כי אנחנו באנו למשול. ואני לא צריכה לקבל ייעוץ, יתרון אופק פצר, כן. הלא הוא שמאלן רדיקלי. ככה לא שומעים. אז אנחנו מחכים לרגע הזה. אני חושב שרבים מהצופים שלנו מחכים לראות אותך בכנסת, אולי כאילו, ואיך זה ייראה. אני מאחל לך בהצלחה, טלי, אני מכיר אותך הרבה שנים. אני יודע שאת, ואני מקווה שהמדגם גם יתגשם, ושמותר לי להגיד שתהיה בכנסת. אני מקווה בהצלחה. מאוד. בהצלחה. תודה. תודה, כפרה. ההצלחה זה בזכות הבוחרים. תודה רבה. תודה רבה.